אחלה סל. ראית, ראית? יפה. אתה יודע שהחבר באים לראות משחק. אני ממשיך לזרוק, שהם יבואו, תבשל להם בינתיים. אוקיי, בסדר, סבבה. אז אתה יודע, כשאנשים באים לראות... ראית? יפה, הוק שוט. ראיתם את זה? טוב. כן, אודי. כן, אז מה עושים? עושים אוכל, נכון? ולא סתם אוכל, אוכל שהוא מתאים למשחקים, אוכל שמשאיר את העיניים מרוכזות במסך, ואת הידיים עסוקות. אתה אמור ללמד את היום איך מתעסקים עם עושים מנות פשוטות, שלא לוקחות הריכוז במשחק. לגמרי, תראה את הבוטשר שלנו, הוא כמעט ריק. התחלנו. אז אני מתחיל עם קרמל. אנחנו עושים, דרך אגב, כנפיים ברוטב קרמל סצ'ואן, שזה הכי כיף לנשנש את זה מול משחק טלוויזיה. מול כל דבר שיש בטלוויזיה, אבל גם משחק יעבוד. גם משחק כדורגל, כדורסל. יש לי פה מחבת חמה, אוקיי? אני שם במים. במים תוך שנייה מגיעים לרתיחה, ואני שם בפנים סוכר. אני אוסיף פה את הרוטב, שעוד מעט תצטרף לך לקרמל. אוסיף פה חומץ, שמן צומצום. קצת שיני שום פרוסות. אני שם בערך חצי כוס סוכר, יוצק אותה פנימה. וזו הפעם האחרונה שאני הולך להרבב את הקרמל. אנשים נורא מפחדים מקרמל. תראה להם שאפשר בקלות. זה כל כך קל, פשוט לא צריך לגעת בזה. צריך לחכות לרגע הנכון, ואז זה עובד. איזי פיזי. אז רגע, אנחנו עושים את כל הרטובים, נכון? כן. שאני אקלף לך קצת ג'ינג'ר בינתיים? יאללה, לך על זה. עכשיו, שני דברים שנותנים הכי הרבה טעם לרוטב פה, זה א', הדבר היפהפה הזה. כוכב אניס. כוכב אניס. איזה ריח נהדר יש לו. אתה יודע שעד לפני איזה כמה שנים לא אהבתי טעמים של אניס? זה הדבר האחרון שלמדתי לאהוב. כן, אבל פה הוא כאילו ברקע. הוא לא הכי הכי דומיננטי. אני שם שני כוכבים, לא יותר. שלושה. גנבתי לך בסכין. ולא סתם קראנו לזה קרמל סצ'ואן, פלפל סצ'ואן. אפשר גם פלפל שחור, אבל פלפל סצ'ואן נותן משהו נוסף, מאיזו חמיצות חריפות כזאת. לא, אבל אם אין לצופים בבית פלפל סצ'ואן, שאפשר להשיג אותו, אבל לא, אין אותו בכל מקום, אפשר לקחת פלפל ארבע עונות. פלפל שחור הוא קצת שונה, ארבע עונות יש בו יותר את הטעמים שדומים. יש לו טעם פרחוני כזה. רוטב סויה. חשוב מאוד. אני פורס פה את הג'ינג'ר דק, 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 דק. זהו. ומחכה לג'ינג'ר שלך. ג'ינג'ר. אולי קצת עגבניות? מרוסקות? כן, כן, מרוסקות מעולה. טוב, בינתיים הקרמל שיש לו את הזמן, הוא עדיין לא התחיל להשחים. אני ממש אחכה שיהיה פה צבע חום כהה. קרמל עמוק. כל הדבר המדהים הזה הולך להיכנס לפה. עוד שנייה. יש לי פה כנפי עוף שהקצב ניקה לי כמו שצריך כבר. מצוין. ועכשיו, קרמל או קלוק. מוכן? תראה, זה בדיוק הצבע. הרגע של איזה כיף. יואו, זה כמו וולקנו. עכשיו צריך טיפה להיזהר, ללכת אחורה, נוצג את הכל פנימה. אתה יודע מה זה יעשה? זה יגרום לזה שהחברים יבואו לראות המשחק, כולם יתאנסו ויגידו, וואי, וואי, איזה ריח אדיר. יש ריח מטורף. איזה ריח כיף. ריח מטורף בבית. התנור שלנו על 180. חם ומוכן, אחלה. אני לוקח ידיד אלומיניום, עבה, כדי לאטום את העופות, מכבה את הלהבה. מושלם. עכשיו זה לא יקרה לנו, החזיק מעמד באפייה, כמו צריך. אושר, המתכון הזה כל כך קל, שכל מה שנשאר לי לעשות זה לפתוח את התנור. כן, כל כך קל. האמת שזה באמת מתכון קליל. ובואו נשלוף שנייה את הידית. שגר ושכח. שמע. אז זה נכנס לתנור לבערך 20 דקות, ואז אחרי 20 דקות אנחנו נוריד את הסמיכת האלומיניום ממנו וניתן לו צריבה מלמעלה. אתה יודע מה יקרה? עוד לפני שהמשחק יתחיל, אנחנו נגמור את הכנפיים האלה. ברור. האמת שהם באמת ממכרות. אם מזמינים חברים לעשות כמות כפולה בוודאות, אז קצת בצל ירוק. לפני שאני קולט את הסומסום, אני אטיז את שמן קוקוס שיקפיץ לנו את הטעמים אסיאתיים. אמרנו קוקוס, אמרנו אסיאתי. ככה אני גם שולט בכמות השמן. שם סומסום במחבת. אני שם את זה בשכבה אחת. זה עוד טעות, לא לערום שקולים אגוזים וזרעים. זה אני שם פה. וואו, וואי, וואי.
וואי, איזה מדהים, לא? איזה ריחות של אסיה. אפילו צריך לשים את זה מתחת לגריל מרוב שזה יצא שחום. וואי, טעים. ממש.